הנה שם, תסתכלו טוב, שום דבר הנגבי. מכתש רמון, המכתש הגדול ביותר בעולם, נמצא פה, בנגב, שלי ושלך. אבל זה בסך הכל עוד חור בתוך חור. בנגב נורא קל להשיג מכונית. לשמור עליה זה כבר משהו קצת אחר. בנגב אתרי תיירות מפורסמים, מהטובים בישראל. העיר באר שבע הציורית, חורה. בנגב יש ים המלח. כמה נמוך הגענו, שי, כמה? אוקיי, אז לא מצאנו דברים טובים לכתוב על הנגב, אבל ביני, בינך ובין 20 תלמידים שיצאו הטיול, איפה עוד תוכלי לראות עדר של כבשים בדרכך לבית ספר? איפה עוד תוכלי לעשות מנג'ל באי תנועה? איפה עוד ייקחו אותך לטיול של 7 שעות בשביל לראות חול? טוב, אבל הנגב זה הבית שלי, זה הבית שלך, זה בעצם הבית של כולנו. ותזכרו, אם תרצו, אין, זאת אגדה.